אני רוצה לעסוק בנושא שעולה מתוך הפרשה והכתובים, אבל זה לא הנושא של פרשת שבוע, אלא נושא שבכללותו תופס מקום, בוודאי בחסידות, אבל מקבל איזה משמעות וכאן הזדמנות לדון בו. וזה המושג שמקובל בספרות החסידית, דבקות בצדיקים. דבקות בצדיקים היא בעצם הרחבה של מה שאנחנו מכירים משולחן ערוך בהלכות תלמיד חכם, כבוד תלמידי חכמים, לדבק בתלמידי חכמים. וכאן יש לנו איזה ביטוי מאוד משמעותי בפרשה שלנו בשתי התייחסויות מנוגדות לנושא הקבורה. בתחילת הפרשה, כאשר יעקב חולה והוא מזמין את יוסף, והנה אביך חולה ותביא את הרבדים לברך, ואז אחרי כן אומר לו יעקב, תשמע, אני מבקש ממך קודם כל, מאז שכבתי עם אבותיי וקברתני בקבורתם, אל נא תקברני במצרים. ויוסף, והוא מבקש עוד מיוסף, תשבע לי על הדבר הזה. לא סומך על יוסף? אז נכון שחזל במדרש אמרו שזה יקל על יוסף בעמידה מול פרעה, כי יוסף הרי נשבע לפרעה, וככה הרי אומר לו, אבי השפיעני, יוסף נשבע לפרעה שלא יגלה את הסוד הנורא שהיה נורא במצרים, שפרעה לא יודע את לשון הקודש. תארו לכם, זה שיא האינטליגנציה שם במצרים לדעת 70 לשון, והיות יוסף יתר על פרעה בלשון הקודש, ופרעה משביע אותו שלא יספר לאף אחד. אז אם אתה תצווה עליי להפר את השבועה לאבא, אז אני אפר את השבועה אליך. אבל הוא בכל זאת, כנראה יעקב מתנצל, הוא אומר, ואני בבואי מפדן, מת עליי רחל בארץ נען, בדרך בעוד כברת דרך לבוא אפרתה, והקברה שם בדרך אפרתי בית לחם. אז חז"ל מסבירים את זה שיש פה איזה מין דברי התנצלות, ושלא תדון לי כאילו מידה כנגד מידה. איך רש"י מסביר? כך אומר, ואני בבואי מפדן, ואף על פי שאני מטרח עליך להוליכני להיקבר בארץ כנען, ולא כך עשיתי לאמך, שהרי מתה סמוך לבית לחם. אומר, בכל זאת, הקברה שם להולכתי אפילו לבית לחם להכניסה לארץ. אז להכניסה לארץ כבר העיר רמבן על המקום, ואז זאת אומרת, היא נפטרת בארץ כנען, מה, הוא לא מכניס אותה לארץ ישראל? בארץ ישראל, רק הוא לא מביא אותה מהדרך אל העיר. וקברתיה שם, אבל זה דע לך שעל פי הדיבור קברתיה, שתהיה לעזרה לבניה כשיגלה אותם לבוזרדן, והיו עוברים דרך שם, יצאת רחל על קברה ובוכה ומבקשת עליהם רחמים, שנאמר כל ברמה נשמע. והקדוש ברוך הוא משיבה, יש שכר לפעולתך, נום השם, ושבו בנים לגבולם. אז אנחנו תכף נראה מה קורה. אבל אצל יוסף בסוף הפרשה קורה תופעה, למרות שחז"ל משווים שאלה תולדות יעקב יוסף, שכל מה שקורה ליוסף קורה כל מה שקורה ליעקב קורה ליוסף, אנחנו רואים שיוסף לא מתעקש על הדבר הזה. וכאשר יוסף כבר נחלש, ויאמר יוסף אל אחיו, אנוכי מת ואלוקים פקוד יפקוד אתכם ולא אתכם מהארץ, וישבע אלוקים, כאשר פקוד יפקוד אלוקים אתכם, ועליתם את עצמותיי מזה איתכם. מזה. כלומר, ברור שיוסף לא מבקש, עכשיו, כשאני אמות, תקברו אותי בארץ ישראל. אתם יכולים לקבור אותי פה. אבל כשאתם תצאו, תקחו גם אותי.
עכשיו ברור שיש פה איזה עניין, אבל זה בפירוש עמדה מנוגדת למה שהוא למד מאביו. מה, אותם הנימוקים שחזלת קבעו במדרש, אדמת מצרים מלאה מרחשת בכל מיני דברים, אז יוסף לא מודאג מזה, רוצה להישאר במקום? אז המהר"ל כבר בשאלה מדוע נשארת, מדוע קבר יעקב את רחל בדרך, אומר פה דבר מעניין. הוא אומר ש א', זה קשור אולי בעובדה שיעקב נשוי לשתי אחיות, כפי שגם הרמב"ן אומר, אבל היא ראתה שהעולם הזה הוא מסוגל שיהיה בו שניות וצרה ופירוד, הכל כפול, אז ששתי אחיות לא יסמנו את זה, אז היא מוותרת. מוותרת רחל אפילו על קבורה במערת המכפלה, כי לאה כבר קבורה שם. הוא אומר, ודבר נוסף, שמדוע רחל נמצאת שם, היא תהיה הכוח המניע לגאולת ישראל. היא תהיה מייחד, אף שהוגלו לשעה, בזכותה, אומר המהר"ל פה בגור אריה, וכך בהתחלת נצח ישראל, הכל ישובו לגבולם. כי יש כוח קיבוצות בישראל ואחדות, ובזכות אותו קיבוץ ואחדות ישובו הם לגבולם להתאחד, ולפיכך נקברה רחל בדרך. אם כן, אנחנו שומעים פה איזה יסוד גדול, שקבורת רחל בדרך היא לכתחילה. לא מפני שהייתה איזה בעיה, אלא מפני שהיא כוח מאחד, ולכן יעקב כבר צופה פני העתיד של הגלות, אבל הוא צופה גם את הגאולה. אז היא תחזיר אותם לגאולה. רחל, הרחל מבכה על בניה, שאנחנו בעצם שרים את זה, כל ברמה נשמע, זה מפני שלרחל תהיה את הסגולה הזאת. אז קודם כל אנחנו על פניו כבר למדים שיש פה איזה סגולה בקבר הזה. לכן, וזה מה שיעקב נותן הסבר, באופן אולי מתנצל קצת, תשמע, אז זה היה כורח השעה, שלא תחשוב שיוזמה, עשיתי את זה על פי הדיבור אפילו. אנחנו כנראה מבינים את ההבחנה הזאת, אני ראיתי בספר מופלא מאוד שמתפרסם לאחרונה, וזה הספרים שרואים פה, תללי חיים של הרב חיים כהן, המכונה החלבן, הוא מאיר את השינוי הזה. יעקב נוהג, דורש עד כדי השבעה, תעלה אותי לארץ ישראל, ויוסף לא מתעלם מזה, אבל אומר להם, הוא משביע אותם, כשתעלו, תיקחו גם אותי. עכשיו, אם אנחנו למדים שיעקב נהג כך ברחל באופן מכוון, על פי ההשגחה, אז אנחנו מבינים שיש פה כנראה משהו, הקבר שלה בדרך זה דבר חשוב. וזה עולה בחשיבותו מאילו היה לוקח אותה למערת המכפלה. יש ערך בדבר הזה. אני אומר את הדבר הזה, וכשאנחנו מדברים על העניין הזה של דבקות בצדיקים, מפני שהעניין הזה קיבל אחד הביטויים הבולטים, זה עלייה לקבר. עלייה לקברי צדיקים. עוד לפני שאנחנו מדברים על קברי צדיקים, מה קורה עם החיים, עם הצדיקים החיים? אז כשהנביא ישעיהו אומר, ושבתם מים בששון ממעייני הישועה, אז התרגום שם אומר, ותקבלון אולפן חדתין מבחירי צדיקיה. כשאתם תלמדו לחידושי תורה, תקבלו את זה מהצדיקים הבכירים ביותר. יש פה איזה ערך מיוחד של אותה התקשרות. ואנחנו צריכים להבין מה טיבה ומה הערכה של אותה התקשרות הזאת. והנה יש לנו מקור מופלא במאמרי האדמו"ר האמצעי החבדי. האדמו"ר דובר, בנו של בעל התניא. ובספר הקונטרסים שלו, יש קונטרס שנקרא קונטרס ההשתתחות. אנחנו מכירים הרבה שקונטרסים מפורסמים,
אחד מהם זה קונטוס ההתפעלות, שהפך להיות אחד הבסיסים לכל הנבואה של הרב הנזיר, כפי שהוא מעיד על עצמו. אבל בקונטרס ההשתתחות יש לו הערה מאוד חשובה שמפורטת בקשר הזה. וכך הוא כותב, להבין עניין השתתחות על קברי צדיקים. הנה עניין השתתחות על הקבר, יש בזה כמה מדרגות ואופנים שונים. הוא מונה חמש מדרגות. המדרגה הראשונה, כמו שמבואר בשולחן ערוך, כדי לעורר את האבלות, להכניע יצר הרע, לשוב בתשובה. עצם הצער שאדם מגיע לקבר, אז זה מעורר צער. הנקודה השנייה, שבמקום שמנוחת הצדיקים, שהוא מגיע לשם, הוא מקום קדוש וטהור, והתפילה מתקבלת שם יותר. אז תלכו אז יש ערך של עלייה לקבר של צדיקים, מפני ששם זה מקום של תפילה. הטעם השלישי, שאנשים הולכים מנוחת אביהם או בנו יחידו וכדומה, שמעורר הבחייה וההספד, ועושה פתיחות הלב לגמרי, כמי שמוטל לפניו. זאת אומרת, עצם ההתעוררות הזאת שמתרחשת שם, ואדם, בכל זאת, מקור הדמעות במשך הזמן יבש, לא מתעורר, אבל כשמגיעים למקור, אז שם ישנה איזו התעוררות מסוימת. המדרגה הרביעית, אומר האדמו"ר האמצעי, מה שולחים על קברי צדיקים שיודעים ומכירים אותם ביותם בחיים, ואזי מתוקף אמונתו שהיה מאמין בו בעודו בחיים, חיותו שהוא איש אלוקים קדוש, יאמר לו, אם כן הוא מתבטל במציאותו כשהוא נכנס אליו. כלומר, אנשים שהיו קשורים אליהם, בוודאי, אני לא מדבר על אנשים שלא זכינו לראות מפני שהם היו בדורות קודמים, ואנחנו הולכים לקברו של הארית, קברו של הרשב"י, כל מיני קברים מפורסמים שזה ודאי לא בדורותינו. אבל בוודאי שיש פה איזה צורה של חיבור. המדרגה האחרונה שאומר פה האדמו"ר האמצעי, המדרגה החמישית היא מדרגה גבוהה מאוד, שאין למעלה ממנה. והוא עניין ההשתתחות על קברי צדיקים המבואר בספר חסידים, שהיא גדולה כל כך בערך עד שהוא יכול להשיג שם השגות על זה. והיינו שיכול לעלות שם נשמתו עד מקום אחיזת נשמת הצדיק, שהיא נשמה כוללת, ועל ידי זה כותב האדמו"ר האמצעי, יכולים להשיג השגות גדולות ברזין דאורייתא ולייחוד ייחוד עליון, שמי שנזכר בספר עמק המלך והייחודים שהיה האריזה על מוסר לתלמידיו הצדיקים. כל זה מן הטעם הזה שהולכים לקבר הצדיקים. ויובן כל זה בתוספת ביאור מאיגרת הקודש. עכשיו יש איגרת קודש מאוד מפורסמת באיגרות קודש של אדמו"ר הזקן שמופיעה בספר התניא, איגרת חב זין. ושם יש איזה זוהר מפורסם בפרשת אחרי שנותן טעם לדבר. עכשיו האיגרת הזאת בכללותה זה היה מכתב שהאדמו"ר הזקן שביותו ברוסיה שלח מכתב לארץ ישראל, לצפת, לחסידים שעלו בעליית החסידים, ושם הם עלו ברשות חברו ורבו רבי נחמן מלדן מויטבסק, וכשהוא נפטר, אז הוא כותב עליהם שלא יהיו מודאגים מהסתלקותו של רבי נחמן מלדן. וכאן הוא מביא דבר שהוא מופלא בכל קנה מידה. זה שאמרו בזוהר הקדוש, זה צדיקה דתפטר ישתכח בחולו אלמין, יתיר מבחיוי. זאת אומרת, צדיק שמסתלק מן העולם, יש לו כוח פעולה יותר מבחייו, דהיינו שגם בזה עולם המעשה היום לעשותם, ישתכח יתיר, כי המעשה גדל והולך גדולים גדולים מאור זרוע לצדיק. כלומר, לא מבעיה כשהוא היה איתנו בחייו, חיים חיותו,
אלא גם לאחר שהוא הסתלק, הוא משפיע פה בעולם. וכאן, בעל התניא מתאים בביטוי שאנחנו לא תמיד מדקדקים בו. איך אנחנו מתארים בשפה, בארמית, שאדם נפטר מן העולם? שבק חיים. אבל דרך כלל הביטוי לא שבק חיים, כאילו הסתלק מן העולם, אלא שבק חיים לכל חי. אבל זה לא הפירוש האמיתי. שבק חיים, איך יש לנו מיד בהתחלת ספר התניא, שדיון על רבא שקורא על עצמו בינוני, אז אומרים לו תלמידיו, לא שבק את החיים לכל בירה, לא השארת החיים. כלומר, אם אתה בינוני, אז מה אנחנו? אנחנו כלום. שבק חיים זה השאיר חיים. שבק חיים לכל חי. זאת אומרת שאדם נפטר מן העולם, הוא משאיר חיים לחיים. כלומר, הוא נותן כוח לאלה שנשארים. אנחנו מגיעים מפה ולמסקנה, וזה בעצם היסוד שהאדמו"ר האמצעי אומר פה, הוא אומר, תקראו באיגרת של אבא. מה? שבעצם הסתלקות של אדם, בוודאי איש מעלה, הוא לא רק שמשאיר פה השפעה, ההשפעה שלו הולכת וגוברת, למרות שהוא בעולמות כבר, בעולמות עליונים, הוא לא בעולם הזה. ועכשיו אני רוצה שנבוא ונבין את הנקודה הזאת. כלומר, הוא משאיר חיים. אחד החידושים המרכזיים שתנועת החסידות עשתה מול העולם המתנגדי, שהיה עולם של תורה, אי אפשר לבטל אותו. כל בית מדרשו של הגר"א וכל אלה שנרו אחרי הגר"א, בוודאי שישבו ולמדו ועסקו בתורה בשקידה גדולה, ברמה גבוהה, במרץ רב, בתי כנסיות, בתי מדרשות. אני לא מדבר על אלה שלמדו כל היום, אבל גם אלה שעסקו במלאכה, הזמן הפנוי שלהם היה מוקדש רק לימודי קודש. הזכרנו פעם שבווילנה היו בתי כנסת, בתי מדרשות על פי מקצועות. ובבית הכנסת של הסנדלרים בווילנה היו 100 יודעי ש"ס. אז פעם אמרנו את זה כמליצה, האם סנדלר בתקופת הגר"א היה יכול להיות ראש שיבה היום, או אם ראש שיבה היום, הלוואי והיה יודע מה שסנדלר ידע בתקופתו של הגר"א. תארו לעצמכם, אנשים שולטים בש"ס ישר והפוך, וזה בתקופתו של הגאון, בית מדרש של סנדלרים, כי זה הכל הלך לפי מקצועות, בית מדרש של סנדלרים, כל אחד, לא היה שם, לא היה תרבות פנאי אחרת. מי שנזקק לעבוד, עבד את אותן השעות שהוא צריך לעבוד, ברגע שהוא סיים את מלאכתו, רץ ישר לבית המדרש. אם כן, יש פה אבל אתגר שבעל התניא מבהיר, זה לא מספיק רק כבוד תלמידי חכמים. כבוד תלמידי חכמים זה אני פה והרב שם. דבקות בתלמידי חכמים, דבקות בצדיקים, כפי שהתפתחה במערכת החסידית, דיברה על קשר הרבה יותר משמעותי, על הישור, על אחיזה בקצות דרכיו של אותו צדיק, וכמובן שדבר גדול ודבר קטן, הכל שואלים אותו. בא בעל התניא ואומר, תדעו לכם שעל פי הזוהר זה לא קורה רק בחייו של האדם, אם מישהו מעליו יש אנשים דבקים בו, אלא שהוא מסתלק מן העולם, דבקים בו כפל כפליים. דבקים בו בעוצמות גדולות, וההשפעה שלו הולכת, ומתחזקת ולא מתמעטת. עכשיו אני רוצה לבוא לאותה מסקנה, מה שמכונה בשפה החבדית, הבחן, כלומר, מה עומד למעשה, או אם נשתמש בניסוחים של הנתיבות שלום, על דרך העבודה. כלומר, איפה הרעיון הזה מתקשר
לסדר היומיומי שלנו. אנחנו כבר מזמן אמרנו שסגנונות של בתי מדרש, אפשר להגיד כמעט כמספר בתי המדרש, אבל כל בית מדרש לקח לעצמו את את הנקודה המיוחדת שלו להבליט אותה. אנחנו תמיד מאז ומעולם אמרנו שכפי שרב צודה הגדיר את זה, שקישור לתורה זה דבקות ברבנן ותלמידי הון. וזה ההתפרטות של מה שמכונה בחוג אחד דבקות בצדיקים, או דבקות בתלמידי חכמים, דבקות ברבנן ותלמידי הון. זה לא עובד שאדם קשור רק לספרים. אדם קשור רק לספרים, ואם הוא ילמד רק מספרים, אז עובדה שחזל כבר העירו על הדבר הזה, שזה עם הארץ. קרה ושנה ולא שימש תלמיד אחרים, הרי זה עם הארץ. מה הוא יודע? הזכרנו פעם שהגמרא אומרת שרב נחמן בר יצחק נשאל שאלה, העלו את עצמותיו של איזה תלמיד חכם מבבל לארץ ישראל, ושאלו אותו, נו, אתה רוצה להספיד אותו? אז הוא אמר, מה יאים הרבה? מה אני אגיד עליו? צנה מה לספרי? כלומר, אמר, מה, אנחנו עוד לא יודעים איך לקרוא את זה, באיזה התאמה, בלשון שאלה, או סימן קריאה, מה אני יכול להגיד עליו? סל מלא ספרים. הקורא לתומו חושב שזה כאילו איזה שבח, מה יש לי להגיד? גאון כזה יודע את כל הספרים שיש פה בארון, הוא אצלו מונחים בכיסו, בסלו. לא, בדיוק להפך. מה אני כבר יכול להגיד עליו? הוא יודע כך וכך ספרים. זה מה שיש לו בסל. כי הוא לא מחובר לאנשים, החיבור הוא לאנשים. אתה לומד משמורה, אז תשמע ממי שהוא משנה ברכה. אתה לומד שמירת הלשון, שתהיה מחובר למישהו שיש לו את שמירת הלשון. אתה לומד מידות, מישהו שבאמת נושא המידות, זה אצלו בנשמה, בהוויה. איך תמיד אמרו על רב חיים, אבל אמרו את זה לא מעט גדולי ישראל, שכל חתיכת בשר שלהם זה מלא מידות והנהגות טובות. זה דביקות, זה חיבור של נפש בנפש. זה סטנדרט אחר לחלוטין. זה קשר. אני מוכרח להגיד שכשאני למדתי בישיבה בשלב הראשון, אז אנחנו ניסחנו את זה בצורה כזאת שאנחנו רוצים איזה זקן לבן. אז לימים, כשיצא באה מלחמת ששת הימים, היה הזדמנות ועברנו לירושלים, וכעבור כמה חודשים שקימונו מחדש את ישיבת הכותל, מהחבורה הראשונית, עברתי למרכז הרב. ואמרתי, רבותיי, בשביל זה אני עברתי, בשביל לראות דמות כמו רב צבידה. אז יש לו זקן לבן, אז זה לא רק השאלה של הדרת הפנים. הדרת הפנים יש גם לאנשים צעירים. זה רק, אני אומר, זה רק סימבול. יש אנשים עם זקן עם בצבעים עזים שאפשר לדבק בהם, זה לא שאלה של גיל, זה שאלה של מהות. והרגשנו שאנחנו פשוט מתחברים, נשאבים אל האישיות המיוחדת הזאת, ומקבלים מאוצר התורה, בכל ההוויה, בתפילה, בדבקות בתורה, בדבקות תלמידי חכמים, בדבקות בלימוד, בכל תחום שהוא שאפשר היה לעלות על הדעת. זה הערך המיוחד. אז כשאנחנו נפגשים פה בפרשה שלנו, אז אמנם דרך הקבורה, דרך הבדלי הגישה, מסתבר שכנראה על פניו זה נראה הבדלים. כלומר, יעקב הוא זה שמשביע ודורש להעלות את להעלות אותו לקבורה בארץ ישראל, ויוסף אומר, אתם יודעים מה, אני חכה קצת עד ש תבוא הגאולה ותעלו ועליתם את עצמותיי מזה איתכם. שני מתכוונים אותו דבר. אותו יסוד שאנחנו לומדים עם קבורתה של רחל. קבורתה של רחל מלמד אותנו של המקום, מקום הצדיק שתמון שם יש סגולה מיוחדת.
הרב החלמן, נדמה לי שהוא מביא את זה, הוא מביא אחד המקורות שלו, זה, שלא הסתכלתי, זה הדרוש השמיני של דרשות הר"ן, הערך של המקום שם. אבל בואו נעשה חשבון. אז יוצא שיעקב רוצה לסמן את המטרה, חוזרים לארץ ישראל. אז שיהיה מי שימשוך, אז צריכים, תעלו את עצמותיי, ואני משביע אותך בלי פשרות, אני רוצה שם. אז נכון שיש לחזל דיון אם יוסף עשה בהסכמה או שלא בהסכמה שחנתו את יעקב, אבל גופו לא נשאר שם. הוא עולה לארץ ישראל. יוסף מבין שצריך לשמור עליהם כל תקופת הגלות. אומר, אתם יודעים מה? אני אשאר פה. אני אשאר פה שיעבור הזמן, אתם תעלו, תיקחו אותי גם כן. אבל הוא גם משביע אותם על זה. אז הוא משביע, תשמעו, אתם יכולים להשאיר אותי כל תקופת הגלות מצרים, אתם תשאירו אותי. אבל אחר כך, אתם לוקחים אותי איתכם. ותחשבו, לוקחים את ארונו של יוסף, 40 שנה במדבר. כבר דרך ארוכה, זה לא הדרך הקצרה שעושים אותה במהלך קצר, כפי שיוסף עושה בקבורתו של יעקב. העניין הוא אחד. הקבורה היא בעצם מבטאת את האור שיש באותם הנפשות המיוחדות הללו. והיא משקפת את הדבקות באישיות, בנשמה, כפי שאומר את זה האדמו"ר האמצעי בהסבר החמישי שלו, שזה עוד יותר, וזה השגות, מגלים, רזי תורה, מפני ששם זה קדושה. בוודאי שבחוץ לארץ, בכל המקומות שיש קברי צדיקים, אז אני לא הצלחתי לבדוק, אבל יש ממרם שמיוחסת לרב שלום זלמן, מישהו, איזה חבר אמר לי שגם הבית ישראל מגור התבטא ככה, שהוא לא מבין למה כל כך נוסעים לחוץ לארץ כשיש כל כך הרבה קברי צדיקים בהר הרצל. לא רואה את הצורך דווקא לנסוע לחוץ לארץ. אבל המסקנה היא באמת מאוד ברורה. הפסגה של קישור לתורה הוא לא רק הלימוד הפרקטי, הוא המכלול השלם של דבקות בתלמידי חכמים, מפני שפה ההשפעה היא ברורה. אתה מקושר למישהו, אתה מקבל את ההשפעה. ולכן אותה דבקות שאנחנו מדברים עליה, כפי שהזוהר בפרשת אחרי אומר, והאדמו"ר הזקן מביא אותו באיגרת חב"ז, שצדיק שנפטר מן העולם הזה משפיע יותר מאשר בחייו, מפני שזה גדל והולך, והוא שווק חיים, הוא משאיר יסודות חיים שמתפתחים והולכים לכל הקשורים אליו. אז מה נאמר, מה נענה? אני אומר את זה כל פעם שאני בצער רב הייתי צריך כל פעם למחוק מהפנקס שלי חלק מרבותיי שהייתי עומד איתם בקשר, אם זה היה הרב גץ, עליו השלום, זכר צדיק לברכה, רב ישראל, זכר צדיק לברכה, רב שפירא, זכר צדיק לברכה. אני כל פעם נדהם ממש, הרי זה היה בחלק מורי ורבי הרב שלום אייזן, מתי שעלה בדעתי, מחייג, ויש תשובה מן הצד השני. אתם אין לכם מושג מה זאת אומרת שפתאום הקו מנותק, כי אין מישהו שיענה בצד השני של הטלפון. הלימוד פה מלמד אותנו דבר אחד. נכון שהלימוד מדבר על צדיקים שהסתלקו מן העולם, אבל בוודאי שיש פה לימוד יסודי. אתה רוצה להתחבר לתורה, אתה רוצה להתחבר ללימוד, אתה חייב להתחבר. אז יש צדיקים גדולים בדורות קודמים, בוודאי שהיו גדולים, גם בדור הזה יש גדולים מאיתנו. אבל בדור הזה בוודאי שההתחברות והדבקות היא בעצם יסוד הדבקות בתורה כולה. וכשאנחנו דבקים, וזה מה שעולה מתוך הפרשה, הערך המיוחד
של ההתקשרות הנשמתית הזאת, היא פועלת לאין ארוך מכל השפעה פרטנית. זאת השפעה סיגולית שלא תסולה בפז, ושאף אחד לא יכול להרשות לעצמו שיגיע לגיל מבוגר ואומר, אוי, איך החמצנו הזדמנות, לא יצרנו את הקשרים, לא התחברנו, כי לא הבנו. אז אני אומר לכם, רבותיי, אין פה מה להתחבט, צריך להתחבר, כל אחד למי שהכי נוח לו ולמי שהכי קרוב לו, התקשרות אמיתית שבונה את האדם ומעלה אותו לשיאים חדשים.